שלום לכם ותודה שהצטרפתם לתוכנית נוספת של חיים בריא. כל החידושים, החדשות והעצות בענייני בריאות מדי יום. אני רפי קרסו, והנה מה שמצפה לנו היום בתוכנית. בדיקת סיטי לב, מתי מומלץ לעשות ומה ניתן לגלות בבדיקה. כיצד ניתן למנוע פצעי לחץ באמצעות ערנות, מודעות וציוד מתאים. ההכנה לכושר קרבי, מהן המטרות וכיצד מתנהל אימון לבנים ולבנות. וכמו תמיד ניתן מענה לשאלות ששלחתם אלינו. דרכי ההתקשרות איתנו מופיעות עכשיו על המסך. אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות ואנחנו מתחילים. בדיקות הדמיה של הלב עשויות למנוע אירועים לבביים ולהציל חיים. על הטכנולוגיה המתקדמת נדבר עם פרופסור רונן רובינשטיין, מנהל שירות הדמיית הלב בבית החולים כרמל ומזכ"ל האיגוד הקרדיולוגי בישראל. שלום לך פרופסור רובינשטיין. בוקר טוב. על מה אנחנו מדברים? איזה בדיקה אנחנו מדברים? סיטי של הלב או סיטי קרדיו? סיטי של הלב היא בדיקה שבה מחולקת באופן עקרוני לשני בדיקות ראשיות. אפשר להשתמש בסיטי של הלב לבצע הדמיה למגוון גדול של מחלות ובעיות, אבל הסיטי של הלב בדרך כלל מכוון לכיוון העורקים הכליליים. העורקים הכליליים, אותם עורקים שמזינים את הלב בדם מחומצן ומאפשרים לו לתפקד. כלומר, מזינים את השריר, את הלב עצמו, לא הדם שזורם בתוכו, אלא את השריר, את הפומפה שתוכל... אמת, אותו שריר שעובד ללא הפסקה בכל ימי חיינו. שתי הבדיקות העיקריות שבדרך כלל מקובל להשתמש בסיטי של הלב, באותו טומוגרפיה הממוחשבת של הלב, אחד סיטי ללא חומר ניגוד, וזה כדי להדגים אם יש ואת כמות ההסתיידויות באורכי הלב. זוהי בדיקה שבדרך כלל מתאימה לאנשים כדי לזהות האם יש להם טרשת עורקים. טרשת עורקים היא אותה מחלה שפוגעת בדפנות כלי הדם וגורמת לעורקים להיות קשיחים יותר, עם רובדים טרשתיים וחלקם להסתייד. והם מהווים לאחר מכם מקור לפיתוח או יצירויות או חסימות או אפילו התקפי לב. זה דוגמה של CT לב שמראה שיש לנו הסתיידות באחד העורקים בעורק השמאלי היורד, אנחנו רואים כאן בתמונה הימנית, ואנחנו יכולים לחמת את זה בכמות, כמה סיד יש בעורקי הלב אם בכלל. הכמות של הסיד, יש ממש עקומות לפי גיל ומין, כמו שאנחנו מכירים אחוז... כלומר, לכולם יש אחוז מסוים של סיד? רצוי שלא, באופן עקרוני רצוי שלא, שלא יהיה, אבל מגיל מסוים אנחנו רואים יותר ויותר, ולכן אנחנו רואים אחוזון אם יש בכלל סיד או כמה סיד, בהתאם לגיל ולמין, וככל שיש יותר הסתיידויות, מן הסתם יש יותר טרשת עורקים. אם יש יותר טרשת עורקים, יש יותר עובדים טרשתיים שעלולים, חלילה וחס, להתבקע ולעשות... אירוע לב, למשל, התקף לב. וככל שכמות הסיד גדולה יותר, הסיכון לפתח התקף לב, או חלילה מוות על רקע לבבי, הולך ועולה. חשוב לציין, דרך אגב, לגבי נשים. אצל אישה, אפילו הסתיידות בודדת, או מעט מאוד סיד בעורקים, מכניסים את האישה לקטגוריה של בסיכון גבוה לפתח התקפי לב. אתה יודע, במלחמת קוריאה, אני חושב, בדקו חיילים אמריקאים שנהרגו במלחמה, בחורים צעירים, ל-18-20, וכבר מצאו אצלהם התחלה של טרשת עורקים בגילאים הצעירים האלה. כך שאנחנו מניחים שהתהליך הטרשתי מתחיל בגיל מאוד מאוד צעיר. נכון מאוד. יותר מזה, אנחנו חושבים שזו מחלה רק של העת האחרונה, רק של העת המודרנית ושל התזונה המודרנית, אבל אנחנו מבדיקות של סיטי, אפילו של מומיות, ראינו שהיו הסתיידויות בעורקי הלב שלהם, כלומר, טרשת עורקים כנראה הייתה אפילו אצל הפרעונים הקדמונים. כן, אוקיי. אתה אמרת שיש שתי בדיקות למעשה, אז הבדיקה אחת היא בדיקה ללא חומר ניגוד, שבה אנחנו רואים את כלי הדם ואת כמות הסיד בכלי הדם, הסידן, את המשקי הסידן, והבדיקה השנייה. הבדיקה הזו, דרך אגב, היא מתאימה לאנשים ללא סימפטום. זה בדיקת סקר, זה בדיקת סקרינינג, בדיקת סיקור, לאנשים שעדיין אליהם סימפטומים. הבדיקה השנייה היא מה שנקרא בשגגה צינטור וירטואלי, כמובן שזה איננו צינטור, זה סיטי של הלב שמתקיים לאחר הזרקה של חומר ניגוד על בסיס יוד אל הווריד, והדגמה של הן תוכן אם יש יצירויות בעורקי הלב והן הרובדים הטרשתיים שנמצאים על דפנות כלי הדם כדי לזהות יצירויות. וזו בדיקה שמתאימה לאנשים שלהם יש סימפטומים, שיש להם תסמינים של כאבים בחזה, או סימפטומים אחרים שהרופא הקרדיולוג חושב שהוא רוצה לראות, אבל עדיין הם לא מספיק מחשידים כדי לשלוח אותם ישירות לצינטור אמיתי. האם זה לא יכול להחליף צינטור? אם אני מוצא למשל עורק שהוא סתום
98% ממנו, 97% ממנו, האם זה לא אינדיקציה מספיקה לשלוח למנוע צנתור ולשלוח פשוט לשים סטנד? באופן עקרוני, הבדיקה איננה מחליפה צנתור, אבל אם הבדיקה בדרך כלל נעשית באנשים שאתה חושב שלא תצטרך להתערב, כי בצנתור אתה באותו הזדמנות יכול גם להתערב, לפתוח עם בלון או לשים סטנט ולפתוח יצירות. הבדיקה הזאת של סיטי של הלב מאפשרת לך באחוזים גבוהים ביותר, אם אנחנו משווים את זה לרפרנס שלנו, למה שבעינינו הוא המדויק, צנתור פולשני רגיל. אז אם זה שלילי, אם זה תקין, קרוב ל-100% זה יהיה גם תקין בצנתור הפולשני אצל אותם אנשים שהסיטי הוא תקין. לעומת זאת, במידה והיצירות היא קיימת, קרוב ל-85-90% אתה תמצא אותה גם בצנתור רגיל. כלומר, לסיטי יש נטייה קלה להחמיר את היצירויות לעומת צנתור פולשני. עושים את זה כבדיקה רוטינית היום? הבדיקה היום היא הרבה יותר נפוצה בישראל מאשר בעבר. ללא ספק, מבין בדיקות ההדמיה הלא פולשניות לאבחון יצירויות באורכי הלב, כגון מבחן מאמץ, מיפוי של הלב, אקו במאמץ, סיטי של הלב עם חומר ניגוד, היא הבדיקה המדויקת ביותר לזהות יצירויות, שאתה משווה את זה ליצירויות בצנתור. הבדיקה, עושים בישראל קרוב ל-6,000 בדיקות כאלה בשנה. איך עושים את הבדיקה? זה בדיקת סיטי רגילה? מכניסים את המחולה למכשיר? כי הרי יש בעיה עם הלב, הלב הוא לא דבר, כשאני לא זז ושוכב במיטה ועושים בדיקה של המוח, אז הסיטי של המוח תקין. אבל הלב שלי הוא כל הזמן בתנועה, לפחות ככה אני מקווה. בהחלט, אתה צודק במאת אחוזים. ועד השנים האחרונות אי אפשר היה לצלם את הלב, מכיוון שהוא איבר זז. היום אנחנו, בערך ב-10-15 שנים האחרונות, אפשר לצלם בצורה מהימנה וטובה יותר, על ידי זה שמחברים את הסיטי למדבקות ה-EKG ומסנכרנים את הזמן שבו אתה משחרר את הקרינה. אתה מסוגל בצורה כזאת למצוא את אותו שלב במחזור הלב, שהלב, אתה מקפיא את התנועה שלו. ואחד הדברים שתרמו לזה זה המהירות סיבוב העצומה של הסיטי סביב החולה. אנחנו רואים כאן למשל דוגמה של מכשיר שיש בו, שאנחנו שמנו עכשיו באמצע היחידה לטיפול נמרץ לב אצלנו, בבית חולים כרמל, מכשיר שמסתובב 4 פעמים בשנייה סביב החולה. כלומר, המהירות שלו היא כל כך רבה שאתה מסוגל להקפיא את תנועת הלב, ובצורה כזאת היא לקבל תמונה ברורה של העורקים הכליליים. וכאן זה דוגמה של המכשיר הזה, שהמכשיר הזה באופן ספציפי זה מכשיר של חברת הזנק ישראלית, כולו כחול לבן, כבר שנים רבות לא יוצר משהו שהוא כולו מאלפא תף כחול לבן בישראל, וזה באמת מעודד לדעת שהקרדיולוגיה, ובכלל תחום הפיתוחים הטכנולוגיים הרפואיים בישראל, ובטח תחום הקרדיולוגיה, מאוד מתקדם, מאוד מעודד. עכשיו, המכשיר הזה נמצא בטיפול נמרץ? שמנו אותו באמצע טיפול נמרץ לב כדי שהוא יהיה נגיש לנו. והוא שונה ממכשיר סיטי רגיל? האם אפשר לעשות באותו מכשיר גם סיטי מוח, אגן, בטן? תיאורטית כן, מעשית המכשיר הזה באופן ספציפי שונה בכך שהוא ממותג אל הלב. הוא ממותג ללב ולכלי הדם, והמטרה היא להתמקד בו, מכיוון שגם החלון שאותו אתה פותח הוא חלון של 25 סנטימטר, כלומר עיגול יחסית שלא רחב. אז המסביב של הגוף לא תראה, כלומר חלק מהדברים אתה מאוד רוצה, זה לא יש. מה מידת הקרינה בבדיקה כזאת? המהנדסים, מה שאנחנו נותנים להם בעיות, מוצאים לנו פתרונות מאוד מאוד מהירים. מידת הקרינה היום של סיטי לב באופן עקרוני וגם ובטח בדורות החדשים נמוכה בערך פי 4 ממה שהיה מקובל לפני 5 או 6 או אפילו 10 שנים, ונמוכה אפילו מהבדיקות שאנחנו, מבדיקות הקרינה, או דומה לרמת הקרינה שמתקבלת במיפוי של הלב, אותו מבחן מעמד שמזריקים חומר רדיואקטיבי. אז הרמה היא יחסית נמוכה מאוד. עכשיו, איזה מצבים הבדיקה הזאת יכולה להעביר את החולה דחוף לחדר ניתוח, או באיזה מידה יכולה להגיד חכו, לא צריך לנתח אותו, אפשר לעשות בדיקות אחרות, אפשר לעקוב אחריו בצורה אחרת. ברוב המקרים, גם שסיטי הוא חיובי, כלומר יש בו יצירות, בדרך כלל אנחנו מאמתים את זה על ידי צנתור פולשני, ובהתאם. לגבי ניתוח, כאן יש משהו שאולי יש ניואנס, באנשים מאוד צעירים שבהם אין הסתיידויות, ואני מצפה שאיכות התמונה תהיה טובה, ועוברים ניתוח אחר, או ניתוח של הלב שלא קשור לעורקים, לא מעקפים, או ניתוח במקום אחר בגוף, סיטי תקין לחלוטין מספיק לכירורגים רבים להסתפק בכך, להגיד אוקיי זה תקין, הסיכון הוא נמוך לעשות אירוע לבבי סביב ניתוח, גם ניתוח שלא קשור למעקפים. עכשיו, האם ההסתיידות בכמות גדולה שאתה מוצא בשלב הראשון לא מפריעה ולא ממסכת את התמונה
כשאתה מזריק חומר ניגוד? זה נקודה מאוד מדויקת ומאוד נכונה מה שאתה מזכיר, מכיוון שאחד המגבלות ואחד הסיבות שאמרנו שלסיטי יש נטייה להחמרת יתר, היא אותו צל שחור שנוצר אחרי ההסתיידות, ליד ההסתיידות, ברגע שאתה מקרין בסיטי. ואותו צל שחור, אותו ארטיפקט, יכול לגרום להחמרת יתר של יצירות באותו עורק. ולכן אנשים עם הסתיידויות כבדות, דיוק הבדיקה בהם הוא נמוך יותר, אם כי אני חייב להודות שגם בזה יש פיתוחים חדשים שמתקרימים היום בישראל. מפעל אחד המפעלים של הוונדורס הגדולים שנמצא בחיפה, פיתח מכשיר שמסוגל לתת בעוצמות קרינה שונות, לפענח עוצמות קרינה שונות מבעד לרקמת גוף האדם, ובצורה כזאת אולי אפילו להנמיך או לבטל את אותו צל אקוסטי, כן. כמו שאתה קראת לו, באמת שנוצר מסתיידויות. כן. עכשיו, בואו נגיד, באותה הזדמנות שאנחנו מדברים על טרשת עורקים, מה הם גורמי הסיכון לטרשת עורקים? כדי להזהיר את הצופים שלנו, שלא יהיו שעננים יותר מדי. שאלה מצוינת. אני חושב שגורמי הסיכון הקלאסיים נתגלו כבר לפני עשרות שנים, וגורמי הסיכון הקלאסיים שהם מאוד מאוד חשובים, זה עדיין נושא של יתר לחץ דם, אחד המחלות שהכי קוסט אפקטיב לטפל בהם. כי הורדה של לחץ דם, אפילו במספר מילימטר כספית, מוריד בצורה משמעותית את הסיכוי לשבץ מוחי, שזה בתחום שלך, התקפי לב או מוות פתאומי. יתר שומני הדם, נקודה מאוד מאוד משמעותית. אנחנו יודעים שיש בישראל אפילו אלפי אנשים שיש להם אפילו נטייה גנטית לפתח, כן, רמות קולסטרול, היפרקולסטרול המשפחתית מאוד מאוד גבוהים. הנושא של עישון, ועישון בישראל לצערנו עדיין נפוץ מדי, והוא נקודה שהיא משמעותית ותורמת גם להתקפי לב וליצירת סביבה של קרישי דם בעורקי הלב, אפילו בגיל צעיר. אנחנו מדברים כמובן גם על סיפור משפחתי. סיפור משפחתי הוא משהו מאוד מאוד משמעותי. אם אתה שומע מבן אדם שבגיל 40-50 אבא שלו ואח שלו, קרובי משפחה מדרגה ראשונה, קיבלו התקף לב, זה צריך להדליק נורות אדומות ולחפש הרבה יותר לעומק ולנבור, ולמשל לחפש אולי יש לו גם טרשת עורקים סמויה שכדאי לטפל בה, לא חלילה בצנתור, כן, לא חלילה בניתוח, אבל בעיקר בטיפול תרופתי שאנחנו יודעים שמקטין את הסיכון. יכול להיות שיש גם מחלות קרישיות יתר, ויכול גם, נכון, להיות שיש, וכמובן סכרת לא מאוזנת ודברים כאלה. בסכרת ישראל, מה שנקודה מאוד מעניינת, אנחנו הגענו, אנחנו רואים את זה בסקרים שאנחנו עורכים באיגוד הקרדיולוגי, שהתמותה בהתקף לב בישראל, אם כבר מישהו קרא לו התקף לב, עם התמותה הנמוכות בעולם ובאירופה, כ-4% ב-30 יום, מהנמוכות בעולם. אבל, יחד עם הירידה בתמותה, שירדה בערך 10% בשנת 2000, ל-4% מאז שנת 2013, אנחנו רואים עלייה בהיערות של סוכרת. שהרבה יותר סוכרת בכלל במזרח התיכון, אבל גם במדינה שלנו, ולכן זו נקודה מאוד חשובה שהיא. אז חוץ מאשר הטיפול המונע בגורמי הסיכון, מה הטיפול שאנחנו יכולים לתת לחולים שאנחנו רואים את ההפרעה הזאת? נבדיל בין אנשים עם סימפטומים לאנשים, כן, בלי סימפטומים. אנשים ללא סימפטומים זקוקים למניעה ראשונית אגרסיבית. למשל, על ידי טיפול בסטטינים ולהוריד את רמת הקולסטרול הרע, ה-LDL קולסטרול נמוך ככל האפשר, ופלוס מינוס עם אספירין. ויש היום תרופות חדשות שנבדקות לגבי היכולת שלהם למנוע התקפי לב בעתיד. לגבי אנשים סימפטומטיים, אנשים שיש להם כאבים בחזה, לא כאלה שהם מאוד מאוד טיפוסיים, שאומרים, אוקיי, בואו נלך ישירות לצנתור, כי הסיכון הוא גבוה לחסימה משמעותית. ואנשים כאלה, אם אנחנו מוצאים יצירות, אם היצירויות הן מפושטות או במקומות אסטרטגיים, כדאי לטפל בזה, וכדאי לטפל בזה על ידי צנתור ולפתוח את זה. או סטנט או ניתוח מקפים בהתאם, בהחלט. הטכנולוגיה הזאת הולכת ומתקדמת, אתה אמרת. מה אתה צופה שלנו, אני קצת רוצה שתהיה נביא ולא רופא, בעוד כמה שנים שיכול להיות שיוכלו למנוע לגמרי צנתורים, ורק אם צריכים להרחיב כלי דם בסטנטים לעשות את זה? אני חושב שלשם העולם הולך. העולם הולך לכך שלא יהיו פעולות פולשניות מיותרות. כלומר, לא יהיה מצב שבו אתה מגיע לצנתור, ואתה, אוקיי, הצנתור שלך הוא תקין לחלוטין בעצם, פולס אלארם, הגעת לכאן ללא צורך. אז עקת שווא, כן. אני חושב שלשם העולם הולך, אבל חשוב לציין, ואני בטוח שפרופסור קראוסו תסכים איתי, שמשנה לא רק הטכנולוגיה, משנה תמיד הגורם האנושי. כלומר, חסרים לנו, מי שנמצא מאחורי המכשיר זה מפענח את הבדיקה. לחלוטין, ובזה יש לנו חוסר משמעותי. יש טכנולוגיות נוספות שפותחו בארץ והן בקנה?
אני חושב שיש לא מעט טכנולוגיות שפותחו בארץ, גם בתחום הדמיה. אני רק אציין טכנולוגיות נוספות שפותחו בתחום של CT, אז אותו סורק מיוחד שמסוגל להבדיל את עוצמות הקרינה בתוך הרקמה של הגוף, אותו ספקטרל CT שמפותח במפעל של פיליפס בחיפה. אני אציין את המצלמות החדשות המיוחדות של המפעל של ג'נרל אלקטריק בטירת הכרמל, שעושים איתם את מיפוי הלב, שזה ממש היה מהפכה מבחינת הדמיה במיפוי של הלב. וגם דבר שקשור לחיפה ולמפעל בטירת הכרמל, את אותו אקו לב, את אותו אולטרסאונד קטן שהוא בגודל של סמארטפון, שאנחנו היום הולכים למיון, לא רק עם סטטוסקופ, אני הולך היום עם המכשיר הקטן הזה, עם הוויסקן. אגב, גם הגינקולוגים הולכים איתו, שימו, עם המכשיר הקטן הזה אפשר לעשות אולטרסאונד של פרקים, של לב, של גניקולוגיה, של הכל. אני זוכר שהייתי צעיר, היה פרק של מסע בין כוכבים, ודוקטור קראשר הייתה מעבירה כזה מכשיר על גוף האדם, הייתה מזהה את כל הגנטיקה שלו. אולי אנחנו הולכים לשם? אנחנו כנראה הולכים לשם. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רונן רובינשטיין. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, בדרך לבקום, איך מכינים לכושר קרבי, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. חיידק טוב זה חיידק חי. מגה פרוביוטיק, פרוביוטיקה עם חיידקים חיים מבית גרם זה. ברנץ', מרפסת, כריך עם שפתית של פיראוס. פיראוס! אומרים מזרן או מזרון? פולירון תרפדי קפיצין, בטכנולוגיה אמריקאית, מבית פולירון. ממרח תחינה עם שוקולד של אחווה. כל הטוב שבתחינה, כל המתוק שבשוקולד. אחווה. הצוקים האלה נבראו מאלוהים. הערב, גילי הולך להקים בווייטנאם את מדינת היהודים. כאן נבנה את ארצנו, ושם על קצה ההר תקום ירושלים. אתה מפחיד את הילידים, גידי. במסע הנפלא של אהרוני וגידי, הערב אחרי החדשות בערוץ 10. מותגים חול. המחיר? מסביר.